שלום לכולם, כאן ליאת גפן. בסרטון הזה נראה איך יוצרים מרחבי למידה במודל של מרכזי פסגה. אנחנו נכנסים קודם כל למודל ונבחר את המחוז. אני נכנסת למחוז ירושלים ומנחי, ומכאן לפסגה קריית ארבע. הקורס שאני רוצה ליצור עכשיו הוא קורס של פסגה קריית ארבע. ניכנס לקורסים תשפ"ו, כי הוא שייך לשנה הזאת. והקורס הוא בקטגוריה רב גילאי, לכן אני נכנסת לכאן. כמובן, אם זה קורס של גננות, נלך לקדם יסודי וכולי. אני הולכת לרב גילאי עכשיו, אני רוצה ליצור את המרחב. אני הולכת לאפשרויות נוספות, כאן, אפשרויות נוספות שבצד שמאל ולא למעלה, והוספת מרחב לימוד. אנחנו נכתוב את השנה, תשפ"ו, מקף, שם הקורס. כדאי להעתיק אותו מהמצפן, כמו שהוא מופיע במצפן. אפשר העתק הדבק, אפשר ידנית, מה שנוח לנו. זה שם הקורס שאני רוצה, אני פשוט מעתיקה אותו מתוך המצפן לכאן, מקף, ואנחנו כותבים את המספר שלו כמו שהוא מופיע במצפן. למטה נכתוב את סמל מוסד, מספר סמל מוסד, מקף, שנה, בשנה נכתוב 26, מקף, ושוב את המספר כמו שהוא מופיע במצפן, בשורה העליונה. עוד דבר ששכחתי לציין, צריך גם לכתוב לאיזו פסגה הקורס הזה שייך, אז גם נוסיף כאן, קריית ארבע. זהו, אנחנו יכולים כבר ללחוץ על שמירה, שמירת השינויים והצגתם. מה שעוד נשאר לנו זה לשייך את האנשים. אז כשנראה את הקורס שלנו, כבר ניכנס למשתתפים, ושיוך משתמשים בתפקיד. כדאי את המנחים כמובן קודם כל להכניס, ואת המשתלמים יכולים לרשום את עצמם, המשתלמים יכולים להירשם לבד, או שאנחנו נשייך אותם כמו שאנחנו משייכים את המרצים, אז זה ככה יש בחירה פה. התפקיד זה מנחה, שיוך משתמשים בתפקיד. לגבי המשתלמים, כדי שאנחנו לא נצטרך לרשום אותם אחד אחד, אפשר ללחוץ כאן על משתמשים רשומים, ושיטת שיוך לתפקיד. בשיוך עצמי נעשה את האפשרות פתוחה, כלומר שאנשים יוכלו לשייך את עצמם, כך שהם ילחצו על המרחב. אני רק נלחץ על מרחב לימוד. כשאנשים יקבלו את הקישור הזה, הם יוכלו פשוט להיכנס ולרשום את עצמם. בהצלחה.